חזרתי לכם בעוד פרק של הערוץ שלי, ואיתי הפעם לא יהיה, כי הוא היה איתי רק פעם קודמת. אני כבר הראיתי לכם את המערה שאיתי הרג אותי. לא, סתם, הוא לא הרג אותי, בגלל לא כמעט מתתי מקריפר. ועכשיו אני אראה לכם פרק שאני פשוט אעשה דברים רגילים ויסביר קצת מה אני אעשה. אוקיי, אני אכנס לבית שלי, אחר עם רמאויות. זה לא ממש בית, פשוט מצאתי מערה, אז עשיתי לו קצת סככה וצבתי. ניקח גרזן, רמאון. לא כאן. כן, הנה הגרזן שלנו פה. רגע, לא גרזן הזה, ניקח גרזן של IV. ואני פשוט אקח כמה עצים ואני אראה לכם מה. אני קצת הולך להסתובב ולנסות לראות אם אני אמצא משהו מעניין. זה פיקקס ממש חזק, הוא עם רמאויות, כן, אנחנו נמשיך ואני פשוט אחצוב עצים ואני רק אחצוב את העץ הזה ונמשיך לחקור את המערה שבבית שלי ונמשיך לגלות דברים וכאלה. אפילו שאני לא יודע אם יש עוד מה לגלות במערה הענקית הזאת. מתחיל להיות לילה, הנה פה יש מערה, אולי אני אחקור אותה, כן, אני אחקור אותה, נסתובב בה ונראה מה יהיה. אני רק אשים את העץ. אז נלחמנו נגד הדרקון וקיבלנו אני אראה לכם, הנה השער, ניצחנו אותו ועכשיו הוא בבית פה ואני אניח את הגרזן כי אני לא צריך אותו. ניקח פיקקס, סטקים, עצים חשוב כי אני הולך למערה, תמיד כדאי לקחת עצים שאתה הולך למערה, גם זה, ולפידים, איפה הלפידים, מה? איפה הלפידים? אוקיי, טוב, פשוט נכין לפידים. פשוט נכין. אוקיי, זה הספיק. כן, זה הספיק אני חושב, ובוא נצא. יצא. איפה הייתה המערה הזאת? פה? זאת? לא, זאת חקרתי. מי הייתה? פה, הנה. מה? נכון, מהעץ. אוקיי, בואו. נמשיך. יואו. שיט. הביתה, כי אני לא רוצה למות עם הדברים השווים האלו. לא יודע איך מצאתי, אבל מצאתי. אוקיי, שיט, מלא זומבים, לרוץ, שיט קריפר. אוקיי, אני פשוט ירוץ מהר, אין מצב שהם ישיגו אותי.
ונרד. נסדר את הכל שצריך נסדר. קודם נאכל כי אנחנו עוד שנייה מתים. רוצים, תמיד שעושים סרטונים, תמיד לפחות שאני רואה, כי זה רק הפרק השני שלי, יוצאים דברים טובים. נגיד, תסתכלו מה יצא לי עכשיו. אחרת זה כאילו, זה תמיד יוצא רק כשאתה משחק עם זה. עכשיו אני אקח גם חרב. רגע, זאת החרב הטובה. לא, אני מעדיף